בוקר טוב לכולם. אז אני אציג הבוקר חברת ורביט. אנחנו, כמו שמיכל אמרה, אנחנו חברה של תמלול ותרגום. אנחנו חברה של שש שנים. עד כה קצת רקע החברה, המקור של החברה הישראלי, היזמים ישראלים, אנחנו כבר שש שנים בשוק. עד כה גייסנו כבר חצי מיליארד דולר, אנחנו בשווי שכבר שני מיליארד, אז יוניקרון פעמיים, זה ממש סיפור הצלחה של החברה. רכשנו כמה חברות בארצות הברית, בתחום המידיה גם, עכשיו לפני שבועיים גם רכשנו חברה באנגליה, בלונדון, שגם מתעסק ב-No-Taking במקור. אז קצת... ‫לחבק על, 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 על התהליך. יש לנו uh, מנוע שיצרנו, uh, קודם כול. Uh, המנוע שלנו הוא... ‫זה מנוע, זה נקרא ASR, automated speech recognition, כן? שזה מנוע אוטומטי שעושה תמלול אוטומטי. Uh, בעצם היא, ה, היא השלב uh, הראשון של כל התמלול. אז יש לנו את המנוע, למשל, uh, ואחר כך... הצוות שלנו, של המתמללים, מקבלים את הקבצים שלכם ועושים את התמלול המלא כדי להגיע לרמת דיוק לכמעט 100%. זה בעצם, זה התהליך. יש לנו במערכת שלנו, יש לנו גם אינטגרציות עם חברות כמו קלטורה, עם פונופטו, עם וימיאו, עם JW Player, כל מיני חברות מידיה. שאפשר משם, מהמערכת, לשלוח את הקבצים אלינו כדי לא צריך, לא תצטרכו להגיע למערכת או לפלטפורמה שלנו, יש לנו גם פלטפורם אבל אתם יכולים כבר לשלוח את הקבצים מאצלכם למשל, ואז זה יעבור אלינו לתמנול ותרגום והמערכת שלנו, כמובן, יש לכם גם גישה לזה אפשר לעשות את כל הדברים, גם, אפשר לעשות גם אדיטינג בתוך המערכת שלנו לצורך עניין. מה שאנחנו, אנחנו עובדים כבר עם, עם הרבה הרבה חברות, אנחנו, אני יודע שאנחנו עובדים עם הטכניון, אנחנו עובדים בתחום בארץ, בתחום המשפטי, בתחום המדיה, עם, עם, עם כאן חדשות, אנחנו עובדים עם הרבה הרבה חברות וכמובן הרבה הרבה חברות עולמי בפוקס, ב-CNBC, ביוטיוב וכולי, אנחנו עובדים עם הרבה הרבה חברות גדולות. רציתי אולי גם לפתוח, לא רציתי להיכנס יותר מדי לעומק, כי אפשר גם כמובן לעשות איזה, ליצור קשר עם מיכל, לעשות איזה דמו בתוך, בתוך המערכת, אבל אני יודע שיש לפעמים שאלות, אז רציתי גם להשאיר זמן לזה. בכל העולם, כמובן, הנגישות זה מאוד חשוב שמקבלים את הדיוק, ברמת הדיוק. לכן זה חשוב. המערכת ה-ISR שלנו, הוא מועיל לנו כדי לעשות, לא רק להוזיל את העלויות של התמלול, כי תמלול מלא זה באופן מאוד מאוד יקר. אז המערכת שלנו קצת מועילה להוזיל את העלויות על תמלול מלא, אבל הוא גם נותן לנו את הסקיילביליטי כי כשיש סטודנטים שיש מגבלות והם צריכים כאילו, עזרה, זה לא, לא תמיד מתאפשר, עוד פעם, תלוי כמה, כמה סטודנטים יש כמובן, אבל זה נותן לנו גם את האפשרות ממש לעשות סקיילביליטי ‫לחברות, לאוניברסיטאות. קודם כל, יש עד פה איזה שאלות? כן, הייתה שאלה כאן, כמה זמן, רגע, אני רשום, באיזה פרק זמן מקבלים את התמלול חזרה אל הלקוח? יפה, שאלה טובה. אז קודם כל, תלוי איזה שפה. <אנכן> כן, אנחנו תומכים בהרבה, בהרבה שפות, uh, באנג... הפלאקשיפ שלנו זה אנגלית, זה turnaround time שלנו שאתם רואים על המסך, זה turnaround time שלנו באנגלית, uh, אבל בעברית אני חושב, נדמה לי, על תמלול מלא זה חמישה ימים, חמישה, ימים, חמישה ימי עסקים, uh, אפשר אולי גם להזמין בפחות, אני חושב, יש אופציה כזה ביומיים, אבל הוא יותר יקר. ויש לנו שפה רוסית, ערבית, צרפתית, גרמנית, ממש כל השפות אנחנו תומכים, וכמובן אנחנו עושים גם תרגום, אוקיי? ‫אז למשל עברית לאנגלית, או לאנגלית לעברית, או באיזושהי שפה שאתם צריכים. ‫-מיכאל, מה אחוזי הדיוק בעברית שלכם? אנחנו מגיעים, אתה מתכוון ברמה גם של המתמללים, נכון? בוא נתחיל, עזוב את בוא נענה לך על A.S.R קודם כל. ה-ASR זה קשה להגיד, כי יש הרבה פרמטים שם, יש כאילו הרמה של הדיוק שהבן אדם מדבר, אז אם הוא מדבר לאט ואיטי, וזה מאוד ברור מה שהוא אומר, אז האחוז ה... כאילו האחוז עולה על רמת דיוק. אם הוא מדבר מהר מאוד והוא בולע מילים, וזה עוד פעם, זה מנוע. הוא מבין, מה ש... כך, ככה שבן אדם מדבר, ככה הוא מבין. אז עוד פעם, זה, זה מאוד תלוי בבן אדם שמדבר. לכן רוב הלקוחות שלנו לוקחים גם את השירות של המטמלולים שלנו, שהם יכולים לתקן ולהגיע לרמת דיוק. הרמת דיוק עם, ה, עם הבני אדם, מטמללים, מגיעה לכמעט 99 אחוז, זה ממש רמה גבוהה. אז זה, זה, זה כל העניין, לא רק להשתמש, כי אני חושב גם, ב, אני בחברה כבר כמעט ארבע שנים, ואני יכול להגיד, לסמוך רק על ה-ASR בשביל, בשביל בן אדם שחירש, זה לא מספיק טובה. הוא לא יקבל את השירות, כמובן זה לא, זה לא באותו רמה שבן אדם ששומע, אז חייבים לתת לו כאילו את המענה, לסייע אותו ולהביא לו את הרמה דיוק ש, שמגיע לו. לכן אנחנו לא, לא, לא מציעים את ה-ASR בלבד, okay. אבל הוא טוב ל-use cases אחרים, שלא, שזה לא, לא... לאו דווקא על, על, על סטודנט ש, ש, שצריך את זה. וכמה קל בעצם ללמד את המערכת, לדוגמה, נושאים ספציפיים, רפואה, משפטים וכן הלאה? שאלה טובה. המערכת שלנו, ה-ASR שלנו, הוא מיוצר על, הייתי אומר, שלושה מודלים. אוקיי, okay, כמו ש, שאני מציג פה. יש את האקוסטיק מודל, yeah. זה כאילו, זה מודל שמפחית קצת uh, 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 רקע, uh, background noise שאומרים, uh, uh, echo, כל מיני בעיות ב, בשמיעה של, ה, של האדם. Uh, יש לנו מודל כזה, יש לנו גם לינגוויסטיק מודל, uh, שבן אדם מדבר uh, שפה במבטא, uh, למשל. Uh, אחד שבא מצרפת, ‫הוא קצת מדבר שונה מאחד שנולד בישראל. ואני, אם אתם לא שומעים, אני אמריקאי, אז אני קצת, העברית קצת שונה משלכם. אבל המודל השלישי הוא ה-contextual model. יש אפשרות להוסיף מילים, אוקיי? להוסיף מילים, להוסיף טרמולוגיה, וזה מועיל וזה עוזר למנוע כדי להעלות את הרמת דיוק. אם המנוע לא מצליחה, בוא נגיד בן אדם דיבר מילה אבל המבטא שלו קצת כבד והמנוע לא, לא תפס את זה, הוא גם עוזר למתמדלים שלנו כדי להבין מה התוכן, מה מדובר פה, איזה מילים משתמשים, זה ממש... סך הכל אנחנו רוצים להגיע לרמת דיוק ש, ש, שהסטודנט צריך, אוקיי? וזה, ואנחנו לא, לא מתביישים, אנחנו דווקא מזמינים ומברכים את העזרה, אם יש לכם איזה... למשל בארצות הברית, רוב האוניברסיטאות אנחנו עובדים עם הרווארד, עם סטנפורד, עם יאל, עם פרינסטון, yeah. הם שולחים לנו סילבוס למשל, בחילת, ה... בחילת הקורס, וזה ממש עוזר לנו להכניס את הסילבוס, כל, ה... כל המילים, כל הגלאסרי, כל התוכן שמדובר על, ה... על הסמסטר, ממש עוזר לנו להעלות את הרמה דיוק okay. לסטודנט, וזה סך הכל זה המטרה. תודה. <תודה> Um, זה בעצם גם תרגום אונליין לצורך העניין? כל המערכת זה, זה, זה cloud-based, אוקיי? Okay? Uh, ועוד פעם, יש אפשרות להעלות את קובץ, כמו שאתה מעלה קובץ לתמלול, אפשר okay. להעלות קובץ לתרגום, אוקיי? Okay? למשל, יש לך איזה, איזה וידאו שאתם רוצים... להעביר אותו מעברית לערבית, או מעברית לרוסית, או רוסית לאנגלית למשל. לא, זה לא. ברור. אני שואל לצורך העניין, עכשיו מישהו נותן הרצאה, אוקיי? כרגע, אונליין. אה, לייב, אתה מתכוון ללייב. כן, כן. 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 אה, יש לנו שירות של לייב, אבל כרגע רק באנגלית. אה, יש לנו גם אפשרות לעשות אה, תרגום לייב מאנגלית לספרדית ולפורטוגזית. אבל כרגע בעברית, אני אגיד לך, האפורציה של תמלול בזמן אמת דורש סקילסט אחר וצוות אחר, כי מישהו שיכול לתמלל קבצים ביומיים שלוש זה לא אותו אדם שיכול לתמלל בזמן אמת, צריך סקילסט אחר, אנחנו עוד לא פתחנו את המערכת ל לייב captions, אבל יש לנו אינטגרציה עם זום עם עוד כמה פלטפורמות שאפשר להביא תמלולים uh, וכתוביות בזמן אמת באנגלית כמובן. Okay. אוקיי. יש okay. um, עוד שאלות? אוקיי. עוד דבר שיש לנו זה אודיו דיסקריפשן. אודיו, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה אודיו דיסקריפשן, אבל אודיו דיסקריפשן זה um, סוג של כתוביות, אבל הוא פשוט עוצר את הוידאו והוא נותן אה, אה, קצת רקע על מה מדובר במסך, אוקיי? אה, למשל רגע אני, אני אשיב על זה פה משהו ב-Description Audio, Audio, כן, אה, אז Audio Description בעצם אני אתן לך כמו, בוא נמצא איזה דוגמה טובה, זה נראה לי דוגמה טובה, אני רק אשתף את הסאונד She's to play. Thanks for coming in. Thank you for having me. Okay. Oh great. On screen okay. text. Fast company. Fast comedy. The catch 22 job interview. We're looking for someone who has a lot of experience in this work. I audio so, description Okay. Audio description the beatsem. שירות שאנחנו נותנים לסטודנטים עיוורים שלא יכולים כמובן לראות מה הולך על המסך, אז פשוט עוצרים את, ה, את הוידאו ומוסיפים descriptive audio על מה רואים במסך בעצם, אוקיי? אז יש את הכתוביות כמובן, אבל יש עוד פעם, זה, בוא נגיד שאם אתם לוקחים אה, וידאו של... שבע דקות, יכול להיות שזה בסוף יהיה עשר דקות, כי אנחנו מכניסים, קטע, עוצרים את הוידאו, מכניסים את הקטעים שיש שינוי במה, ב, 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 כאילו, ב, בוידאו עצמו, וממש להסביר מה רואים שם, שהוא יכול לתאר לעצמו מה בעצם רואים את זה, כמו שאני אמרתי. עכשיו יש את האפשרות גם להוריד את זה, ויש לנו סמארט פלייר בעצם, שאפשר אם, אם בן אדם צריך את ה-audio description, אפשר פשוט ללחוץ על הכפתור וללחוץ את זה. כמובן זה תומך בסקרין רידר, כמובן העיוור לא רואה איפה ללחוץ, אבל יש לו את הסקרין רידר ויש את התמיכה כדי לפתוח את האודיו דיסקריפשן. אז זה בעצם השירותים שלנו, עושים תמלול, אודיו דיסקריפשן, תרגומים, תמלול בזמן אמת באנגלית ועוד כמה שפות, בעברית עדיין לא. ואמרתי ויש לנו, לנו את האינטגרציות עם, עם החברות הגדולות שאני מאמין שחלק מכם כבר עובדים איתם, עם קלטורה, עם פנופטו עם עוד כמה, עוד כמה חברות. אוקיי, okay, תודה רבה מייקל. בכיף.